שלום לכולם. זהו שיעור לקראת יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל תשפ"ב. השיעור שלנו יהיה בנושא מסירות נפש במלחמה. לאורך אלפים של שנות חורבן וגלות, הלכות מלחמה, היסודות שלהם, ההיקף שלהם, היו כולם נושאים לדיונים תיאורטיים בלבד. כך למשל, בעל ספר החינוך, אנחנו לא יודעים בדיוק מי זה היה, אבל הוא מן המאה ה-13 בברצלונה, כנראה תלמיד הרשב"א, והוא עורך רשימה של 613 המצוות. במצווה תכ"ה, 425, כותב בעל ספר החינוך, זאת מצווה להרוג את שבעת העמים, כלומר להרוג את שבעת העממים המחזיקים בארצנו, טרם כובשנו אותה מהם, ומהם התנאים שבהם אדם צריך לקיים את המצווה הזאת או שהוא עובר אם הוא לא קיים אותה, עובר על זה, בא לידו אחד מהם, כלומר אחד משבעת העממים, ויכול להורגו מבלי שיסתכן בדבר, ולא הרגו, ביטל עשה זה. כלומר, אומר בעל ספר החינוך, המצווה להילחם בשבעת העממים וכפי הנראה גם לכבוש את הארץ היא רק בתנאי שאתה לא מסכן את עצמך, אבל אם זה דבר שיכלול בתוכו סיכון אתה פטור מן המצווה ואתה לא נקרא מבטל מצוות עשה אם לא תצא למלחמה במקום שבו אתה מסתכן. כמובן שההגדרה הזאת נראית לנו תמוהה ביותר. המצווה להילחם זה רק אם אין בזה סכנה, איפה מצאנו מלחמה שאין בה סכנה? ובאמת, מאות שנים אחרי בעל המנחת חינוך, 600 שנה אחר כך, במאה ה-19, יושב רבי יוסף באבד בגליציה, וכותב ספר פירוש, הרחבה, ביאורים, על ספר החינוך, והספר נקרא מנחת חינוך. ובספר הזה הוא מביא את דברי הרב המחבר, כלומר דברי בעל ספר החינוך, והוא תמה עליהם, צריך עיון, הוא אומר, שהרי נכון שכל המצוות נדחים מפני הסכנה, אבל מכל מקום מצווה זו של להילחם, התורה ציוותה ללחום עמהם, ידוע שהתורה לא תסמוך דיניה על הנס, כמו שהוא מביא פה מהרמב"ן, אבל זה גם ההיגיון הפשוט. בדרך העולם נהרגים משני הצדדים בעת מלחמה, אז ברור שאם התורה אמרה להילחם, היא התכוונה שתעשה את זה גם אם יש בדבר סכנה, זה כמעט בלתי אפשרי לחשוב דבר אחר. ואם כך, אומר בעל המנחת חינוך, אנחנו חייבים לומר שגם במקרה של סכנה, הסכנה נדחית ויש מצווה לצאת למלחמה, ודברי בעל ספר החינוך הם, הוא אומר, צריכים עיון, כלומר צריכים הסבר, והם קשים מאוד. אף על פי שדבריו של בעל המנחת חינוך של רבי יוסף באבד הם הגיוניים ביותר, הגיוניים ביותר. אבל בסופו של דבר ידוע לנו, יש רק שלוש מצוות שהדין בהם הוא יארג ובל יעבור. אז מדוע, מעולם לא שמענו שמצוות כיבוש הארץ או מצוות מלחמה אחרות הם משלושת המצוות? אז כיצד ייתכן שהמצוות האלה ידחו פיקוח נפש? מדוע לא נאמר שהן שייכות בגדר של כל התורה כולה? פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, חוץ משלושת החמורות, ולכאורה מצוות המלחמה והכיבוש היא לא אחת מן שלושת המצוות החמורות. עכשיו הדיון הזה היה פתוח ולא היה צריך להכריע בו, אבל בסוף אדר ב' תשח, או למניינם אפריל 1948, אז אנחנו מדובר פחות מחודשיים, זה סוף אדר ב', אז פחות מחודשיים לפני הכרזת המדינה, הדיון התיאורטי הופך פתאום למעשי מאוד. מנהלת העם הזמנית, כלומר לפני הקמת הממשלה הראשונה, אז מנהלת העם הזמנית מכריזה על חובת גיוס על כל צעיר מגיל 17 ומעלה, אלא שבהיעדר כוח כפייה לביצוע של החלטה זו, כי עדיין לא היו צבא ומשטרה ישראלים, הייתה מנהלת העם זקוקה לגיבוי מוסרי של הסמכויות הרוחניות בציבור, שיסייעו בידה לאכוף את ההחלטה הזאת. בין היתר, כמובן התבקשה גם הרבנות הראשית כסמכות מוסרית מהמעלה הראשונה להביע את דעתה, דעת תורה, בנידון הנ"ל. ובכן, הרב משולם רט, שחבל שאנחנו לא מכירים אותו יותר, הוא היה מחשובי הרבנים הציוניים בעת קום המדינה,
הוא יליד 1875, נפטר ב-1962, המוצא שלו הוא מאזור מזרח אירופה, אוקראינה, רומניה, הגיע כמובן לאחר מכן לישראל, דיין בבית הדין הרבני הגדול, חבר מועצת הרבנות הראשית לישראל בעת קום מדינת ישראל, הוא חיבר שוט שנקרא קול מבשר, והיה תלמיד חכם עצום, פוסק במדרגה גבוהה מאוד. וכשהגיעה אליו השאלה הזאת, האם המנהלת העם הזמנית יכולה לדרוש מהבחורים הצעירים להתגייס ולצאת למלחמה, זה מלחמת, אנחנו מדברים פה על מלחמת העצמאות, מלחמת השחרור. אומר על זה הרב רט, איכן מצינו שקופים לסכן את חייו בשביל מצוות עשה? הרי זו בדיוק שאלתו של בעל ספר החינוך. מצוות כיבוש העם, יפה מאוד המצווה הזאת, ויש מצווה לעזור לעם ישראל, כל המצוות נכונות, אבל איפה מצאנו שמסכנים את החיים של אדם? לכל היותר הוא צריך לבזבז חמישית מהרכוש שלו, אבל להכניס עצמו בסכנה כדי להציל את חברו? לא שמענו. ובאמת קשה מאוד, הוא כותב, שהבית דין יזדקק לשאלה כזו, לדון דיני נפשות ממש? לקבל עליו את האחריות של כפייה בכוח לגיוס, יש לו גם איזו תלונה, הם גייסים מגיל 17, לפי התורה כמובן יוצאי צבא הם דווקא מגיל 20, והוא מסיים ואומר, פסיקה מדהימה, ספק נפשות להקל, אם יש מתנדבים, הוא אומר זה בסדר גמור, מוטב, אבל לא לחוף אותם, אי אפשר להכריח על פי הוראת בית דין. ולפי דעתי, הוא כותב פה לרב הרצוג, שתכף נראה את התגובה שלו, כדי שלא לרפות ידיהם, הכוונה של מנהלת העם הזמנית, ישיב כבוד הדרת גאונו, הרב הרצוג, שיכולים לחוף בכוח לשאר שירותים, בעניין הספקה, שמירה, כלומר כל מיני דברים שאין בהם סכנת נפשות, אבל לא לקוף בכוח לגיוס מלא להילחם בחזית המערכה, זה חייב להיות דווקא מתנדבים, אומר עברת, כי אם במקום שבו יש סכנת נפשות, אתה פטור מן המצוות. אז זה דבר מדהים שאנחנו רואים איך הדיון שהיה תיאורטי לחלוטין, מהמאה ה-13 שהועלתה איזו שאלה, ובמאה ה-19 יש לנו מישהו שמנסה לענות על זה, אבל פתאום צריך לתת, מענה לשאלה במציאות, האם אפשר לכפות גיוס חובה למלחמה? והרב משולם רט, שנמצא, כמו שאמרנו באותו הזמן, הוא חבר מועצת הרבנות הראשית לישראל, והוא אומר שלא ניתן. לא ניתן לחוף את הצעירים להתגייס לחזית, אלא לכל היותר למשימות שאין בהם סכנת נפשות. הרב הרצוג, שהיה באותו הזמן הרב האשכנזי הראשי לישראל, משיב על על העניין הזה, והוא מתנגד נחרצות למה שכתב הרב רט. אז הרב הרצוג נקרא את דבריו, הוא אומר, כדי להיחלץ מהטענה שאינו חייב להעמיד נפשו בספק סכנה כדי להציל חברו, הוא אומר, צריך להבין משהו, כשאנחנו מדברים פה על להציל, זה לא להציל חבר אחד או שניים או 100 או אפילו 2000, אנחנו לא מדברים פה על מספר של יהודים, אנחנו מדברים, אומר הרב הרצוג, על הצלת כלל ישראל, כיוון שהיישוב היהודי בארץ ישראל, הוא נחשב לכל קהל ישראל, ואם חס וחלילה חס ושלום, אנחנו לא נצליח להעמיד צבא, וחס וחלילה חס ושלום, ב-1948, ואנחנו מדברים חודש לפני הפלישה של מדינות ערב, אבל כולם ידעו לאן הדברים הולכים, המדינות ערב יפלשו פנימה, והשמדת היישוב עלולה לגרור אחריה, תנועת השמדה חס וחלילה, לעם ישראל בכל העולם. אומר הרב הרצוג, אני כבר הבאתי בקונטרס, עוד פעם, אנחנו גוזרים פה קטעים מתוך התכתבות רחבה יותר, אבל הוא אומר, אני מסתמך על קודמי, הגאון החסיד, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא מתכוון פה כמובן לרב קוק, הרב הראשי הראשון לארץ ישראל, בשוט משפט כהן, אבל קיצרתי, וגם הסקנה הזאת, נוסף דבריו זצל שם, בתשובות קופם ב', קופם ד', סיכומו של דבר, שם יש שתי מסקנות אלו, א', רוב האומה יש לו דין מלך, ולכן הוא יכול להכריז על מלחמה ולכפות את האנשים לצאת לחזית, ושתיים, על מה זה מבוסס? שהצלת ישראל כולו, אף אם לא מדין מלחמה, חייבים להעמיד את עצמו בסכנה בתורת הוראת שעה למגדר מילטה. למגדר מילטה הכוונה לשמור את הדבר, לבטח את הדבר. זאת אומרת, אומר הרב,
הרצוג, והוא פה מצטט את זה משם הרב קוק, אבל כמובן, עוד פעם, הרב קוק דיבר על זה בצורה יותר תיאורטית, הוא דיבר בעיקר על מלחמות החשמונאים, בתשובות שם, קוף ממבית, קוף ממגים, קוף ממדלת, שם השאלה הייתה איך החשמונאים, שלא היו ממלכי בית יהודה, יכלו להוציא אנשים למלחמה. ושם הרב קוק כתב את מה שהוא כתב. אבל פה אנחנו כמובן מיישמים את זה, מהחשמונאים בקפיצה, של 2000 שנה, יותר מ-2000 שנה, 2200 שנה, לארץ ישראל של שנת אלפים תף שינחת, או 1948, אפשר לגייס אנשים למרות שאין לנו מלך. מה הסיבה, איך עושים את הדבר הזה? הוא אומר שתי הנחות. ההנחה הראשונה זה שרוב עם ישראל, והכוונה רוב עם ישראל שיושב בארץ ישראל, לא רוב עם ישראל בכל הגלובוס, רוב עם ישראל יש לו דין של מלך, ולכן הוא יכול להכריז מלחמה ולכפות על הגיוס אליה. ודבר שני, שלהציל את עם ישראל כולו, אדם מחויב גם לסכן את נפשו. אף על פי שלהציל יחיד אחר, אם אני רואה מישהו חס וחלילה טובע בים, ואני לא יודע לשחות, אז יש לי 50-50, אולי אני אציל אותו, אולי חלילה נטבע שנינו. אז הדין, זה מחלוקת, אבל הדין באופן פשוט במקרה כזה, זה שאני לא מחויב לסכן את עצמי כדי להציל אותו. חייך קודמים לחיי חברך. אבל כשאנחנו לא מדברים על חייך לעומת חיי חברך, אלא על חיי האדם מול כללותו של עם ישראל, האדם מצווה אפילו לסכן את חייו כדי להציל את עם ישראל, ואומר הרב הרצוג, זה כמובן המצב שאנחנו עומדים בו באפריל, מאי 1948. הדברים הורחבו יותר מאוחר על ידי תלמידיו, ממשיכי דרכו של הרב קוק, או של הרב קוק, הרב אברהם יצחק הכהן קוק, והרב צבי יהודה קוק, אז פה הבאנו בשם הרב שאול ישראלי, שהיה ראש ישיבת מרכז, והקים את ארץ חמדה, ועשה עוד הרבה דברים חשובים, והרב שאול ישראלי מסביר שבמצב שבו אנחנו מדברים על מצווה שהיא כלל לאומית, כי מלחמת מצווה או מלחמה להציל את עם ישראל היא לא מצווה שמוטלת על היחידים, על רובן ועל שמעון ועל לוי. ואז כל אחד יגיד, יש לי פיקוח נפש, כי חס וחלילה אני שם את עצמי בסכנה. אלא המצווה מוטלת על העם. כשאתה מסתכל על העם כעם, אתה לא מתחשב בפיקוח הנפש של הפרטים. זה הרעיון שמוביל הרב ישראלי. הרב יעקב אריאל, הרב הראשי של רמת גן, אז הוא לוקח את זה גם באותו כיוון, עוד עם תוספת הסבר, הוא מסביר שכמו שאדם, אם לא עלינו, צריך לעשות ניתוח שבו הוא יכרות את אחד מן האיברים כדי להציל את שאר הגוף, אז ודאי שהדבר הזה לא רק שהוא מותר, אלא שחובה לעשות אותו. כך כשאנחנו מסתכלים מהזווית של כלל עם ישראל, כמובן כולנו לא רוצים שהדבר יהיה, אבל כאשר יש צורך, אנחנו נעדיף קריטה של איבר יחיד, חלילה, כלומר נפילתו בקרב של חייל יחיד, על מנת שלא תיפגע, שלא חס וחלילה תשמד האומה כולה. אז אלה ביאורים שונים, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. אם כך, לפי כל הכיוון הזה, אפשר לומר שהאבא הרוחני שלו הוא הרב קוק, באותן תשובות שהוזכרו במשפט כהן, אז הרעיון הוא שהסיבה שאדם נדרש למסור את הנפש במלחמות ישראל, אף על פי שבדרך כלל פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, היא מכיוון שהכלל שפיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, הוא כלל שאמור דווקא לגבי מצוות של הפרטים. אבל כשאנחנו מדברים על מצוות שהן לאומיות, אז גם המבט שלנו על מה זה פיקוח נפש, צריך להיות לא הפיקוח נפש של הפרטים, אלא מהו הפיקוח נפש של העם כולו. כיוון שונה לגמרי, הוא עלה על ידי רבי יהודה הלוי, פה יש כמובן איזשהו דמיון של אומן, של פסל ספרדי, מספרד, שפיסל את דמותו של רבי יהודה הלוי, זה מוצב במוזיאון בספרד, התמונה שיש כאן. בכל אופן, אז רבי יהודה הלוי במאה ה-12 כותב את ספר הכוזרי, ספר הכוזרי מתאר ויכוח בין מלך כוזר כביכול, לבין החבר, כלומר החכם היהודי. והחכם היהודי למשך כל הספר משכנע את מלך כוזר שהדת האמיתית היא היהדות, ומלך כוזר מתגייר, והכל טוב ויפה, ומלך כוזר גם מתחבר עם החבר ורוצה שהוא יישאר איתו בכזריה. אבל החבר אומר לו, תשמע אדוני, אני הולך, אני רוצה לעלות לארץ ישראל. ומלך כוזר אומר לו, מה אתה מחפש שם? הרי מסוכן ללכת, הדרכים בסכנה,
והאומות מתחלפות, אנחנו מדברים כמובן על הזמנים מסעי הצלב, והמוסלמים תוקפים בחזרה ומנסים לכבוש את זה, מה אתה מחפש בסכנות שיש שם? אומר לו החבר, וכמובן רבי יהודה הלוי כותב את הדברים לא רק בשביל הספר, אלא אנחנו יכולים לדמיין, הוא מתכנן את העלייה של עצמו לארץ ישראל, ומן הסתם אנשים מסביבו אומרים לו, בשביל מה אתה צריך את זה? הדרכים בחזקת סכנה, לך תדע אם תעבור את זה. ורבי יהודה הלוי אומר, כך הוא כותב בספר הכוזרי, באשר לסכנה במדבר ובים, התרגום פה זה התרגום של הרב שילת, באשר לסכנה במדבר ובים, שאתם מאיימים עליי, אין היא סכנה נכנסת בגדר לא תנסו את השם, אלא היא סכנה שהיה מסתכן בכמותה, אילו הייתה לו סחורה שמקווה להרוויח בה. נכון, אנשים רוצים להרוויח כסף, עולים על ספינה, מפליגים. האם ספינות טובות לפעמים? חס וחילה לא עלינו. אדם יוצא לטיסת עסקים. האם מטוסים לא מתרסקים לפעמים? האם אין תאונות על הכביש? אז אדם לוקח סיכון. אדם לוקח סיכון לפי התועלת שהוא מקווה להשיג. אתה לא צריך בשביל זה הלכה מיוחדת, זה הדרך של העולם. אנחנו לוקחים סיכונים על פי מידת התועלת שאנחנו מקווים להשיג. זה התנהלות רציונלית אנושית. ולכן, כאשר האדם מקווה להשיג דבר כמו עלייה לארץ ישראל, אומר החבר, אז זה דבר ששווה בשבילו לקחת את הסיכון הסביר. לא סיכון מוגזם מדי, אבל שווה בשבילו לקחת את הסיכון הסביר. ואם חלילה הקדוש ברוך הוא יחליט וימיתהו, כמו שרבי יהודה הלוי אומר פה, ימיתהו באבונותיו, יתרצה ויקבל ויאמין כי יתכפרו לו במיתתו רוב אבונותיו. כלומר אומר רבי יהודה הלוי, גם זו לטובה. וכמה הדברים הם חדים ומרגשים, כשאנחנו יודעים שרבי יהודה הלוי בעצמו באמת עולה לארץ, יש איזשהו ויכוח אם הוא טבע בדרך, או שהוא מגיע לארץ והוא נהרג ביפו כשהוא מנשק את האדמה, או שהוא נהרג בירושלים כשפרש ערבי פוגע בו, הסיפור לא כל כך משנה, ברור שרבי יהודה הלוי כנראה לא שרד את העלייה, או לא שרד הרבה זמן בארץ ישראל, והוא בא ואומר, הוא כותב לפני, אני מודע לסכנות וזה שווה את זה, זו התשובה, זו התשובה. ואם כך, זו יכולה להיות גם התשובה לשאלה של בעל ספר החינוך. איך אתה יוצא למלחמה? הרי פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. תשובה, פיקוח נפש דוחה, כאשר אנחנו עושים חשבון של הסכנה לנפש לעומת המצווה, אז אנחנו אומרים, אוקיי, חלל שבת היום, תשמור שבת שבוע הבא, תשמור עוד חודשיים, תשמור עוד חמישה חודשים, אז בסיכום הכולל זה שווה לחלל את השבת עבור פיקוח נפש. אבל כשאנחנו מדברים על זה שאדם יסכן את עצמו, בסך הכל רוב החיילים יוצאים למלחמה, הם חוזרים בחיים, הסכנה על מנת לכבוש ולהחזיק את ארץ ישראל, הסכנה לכל פרט, היא ברמת הסכנה שאומות לוקחות על עצמם, יחידים לוקחים על עצמם. כל העמים, כמעט או אולי כולם, נלחמו עבור חירותם ונלחמו עבור ארצם וספגו קורבנות, וחלק מהעמים שילמו מחירים כבדים, מחירי דמים כבדים ביותר. עשרות של מיליונים של הרוגים במלחמות, במלחמת העולם השנייה, לעמים. וראו את זה כדבר שהוא הגיוני. אז זאת אומרת, זה דרך העולם, שזו מצווה ששווה לקחת עבורה סיכון, גם סיכון גדול. כך נימוקו של רבי יהודה הלוי. נימוק שלישי ואחרון שאותו אני רוצה להזכיר בשיעור הזה, רמוז בדברי הרמב״ם, וגם כאן התמונה היא כמובן מדמיונו הקודח של פסל ספרדי. וכך כותב הרמב״ם בהלכות משנה תורה, בספר משנה תורה, בהלכות מלכים ומלחמותיהם. מאחר שיכנס האדם, החייל הישראלי, בקשרי המלחמה, ישען על מקווה ישראל ומושיעו בעצרה, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה, המשפט הזה הוא חשוב מאוד, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה, ישים נפשו בכפו, לא יירא ולא יפחד, ולא יחשוב, לא באשתו ולא בבניו, אלא ימחה זיכרונה מליבו, ויפנה מכל דבר למלחמה. כלומר, אומר הרמב״ם, כשאדם הולך למלחמה, מה צריך להיות בראש שלו? לא זה שהוא מגן על אשתו, לא זה שהוא מגן על הילדים, לא זה שהוא מגן על המשפחה שלו, על הבית שלו, לא על שום דבר, אלא ידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה. מלחמה היא מלחמה אידיאולוגית.
עם ישראל נלחם על מנת לכבוש את ארץ ישראל, כיוון שאנחנו רוצים להקים כאן ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה הנימוק, זו ההצדקה. ההצדקה היא איחוד השם וקידוש השם. אני מדלג, כל הנלחם בכל ליבו בלא פחד, ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד, מובטח לו שלא ימצא נזק ולא תגיעהו רעה, ככה כותב הרמב״ם. כל הנלחם בכל ליבו בלא פחד, ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד, מובטח לו שלא ימצא נזק ולא תגיעהו רעה, ויבנה לו בית נכון בישראל, ויזכה לו ולבניו עד עולם, ויזכה לחיי העולם הבא, שנאמר כי עשו יעשה השם לאדוני בית נאמן, כי מלחמות השם אלוקים נלחם, ורעה לא תימצא בך, והייתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים, את, כלומר, עם השם אלוקיך. אז הרמב״ם נותן פה הבטחה, איך הוא יכול להבטיח דבר כזה, שמי שילחם בכוונתו לקדש את השם, לא תמצאהו רעה, האם לא מצאנו צדיקים שנספו במלחמה, האם אנחנו לא אומרים שכיוון שניתנה למלאך המוות רשות להשחית, אין הוא מבחין בין צדיק לרשע, לעניות דעתי, הרמב״ם ודאי אינו מתכוון לתת פה הבטחה פיזית, שמי שיכוון רק לקדש את השם, לא יפגע בו הפגז, או לא יפגע בו הכדור, אין אף בן אנוש שיכול לתת הבטחה כזו, אלא כוונת הרמב״ם להגיד, שמי שדבר כזה, מי שהמחשבות ליבו בזמן המלחמה, היו דבוקות בקידוש השם, גם כאשר יפגע בו הכדור, לא תמצאו רעה, כיוון שתהיה נפשו, כמו שהוא רומז בפסוק האחרון שהוא מביא פה, תהיה נפשו צרורה בצרור החיים עם השם אלוקיך, כך נראה לי פשוט, וזה מה שהוא אומר, יזכה לחיי העולם הבא. מכל מקום, הרמב״ם רואה את מטרת המלחמה כקידוש השם. מורי ורבי הרב עמיטל, זכר צדיק לברכה, בסימן האחרון של רסיס איטל כרך א', הוכיח בעריכות שלדעת הרמב״ם כל מלחמות ישראל, בין מלחמת כיבוש הארץ, בין מלחמת שבעת העממים, בין מלחמת המלאק, ואפילו מלחמת הרשות, כל המלחמות כולן מטרתן לדעת הרמב״ם קידוש השם. אנחנו לא יכולים פה להאריך בזה, והרוצה יראה את הדברים שם. למה זה כל כך חשוב? כיוון שאם נחזור לשאלה על מה צריך האדם למסור את נפשו, אז אנחנו יודעים שיש שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. מאיפה אנחנו יודעים שעל עבודה זרה צריך אדם למסור את נפשו? אז הגמרא אומרת שנאמר, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. אז על קידוש השם, אדם צריך למסור את נפשו. ולכן אם הרמב״ם חושב שמלחמה היא חלק מהגדר, היא חלק מהמצווה של קידוש השם, אז אפשר לראות את קידוש השם כנימוק למסירות נפש. הדברים האלה נמצאים גם בספרו של הרב ישראלי, וגם באוהלה של תורה בסימן י"ט של הרב יעקב אריאל, וגם הרב עמיטל עצמו אמנם לא מרחיב את דבריו לעניין זה של מסירות נפש, אבל בשיעור שנמצא באינטרנט של הרב יואל עמיטל, אז של בנו משיבת שלבים, אז שם הוא עושה את המשך המהלך, והוא אומר, מאחר ולדעת הרמב״ם, כמו שהרב עמיטל זכר צדיק לברכה הסביר, המלחמות כולם נועדו לקידוש השם, אז ממילא גם חל עליהם הכלל שצריך למסור עליהם את הנפש. אם אנחנו מסכמים את מה שראינו בשיעור, ראינו למעשה שלושה נימוקים מדוע ימסור האדם את נפשו במלחמות ישראל. אני אומר אותם עכשיו לא לפי הסדר שראינו אותם, אבל תכף תראו מדוע אני משתמש דווקא בסדר הזה. נימוק אחד, על קדושת הארץ. זה מה שאומר רבי יהודה הלוי, כדי לכבוש את ארץ ישראל, שווה לשלם את, שווה לקחת את הסיכון. שווה ומותר לקחת סיכון עבור תוצאה ששווה אותו. על קדושת העם, הרב הרצוג אמר, למען כלל ישראל, בשם הרב קוק, למען כלל ישראל חובה על אדם למסור את נפשו. ועל קדושת השם, וכך מסביר הרמב״ם, שמלחמות ישראל הן מלחמות על קידוש השם, ולכן יש למסור את הנפש, או כמו שאנחנו אומרים באל מלא רחמים, על חללי מערכות ישראל, שנפלו על קדושת השם, העם והארץ. ויכול להיות שלושה חיילים שמסתערים, קמים מאחורי המחסה שלהם ומסתערים אל מול כדורי האויב, וכל אחד מהם, הדבר שמנחה אותו יהיה דבר אחר, ושלושתם קדושי עליון.
אנחנו ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, מדוע אנחנו צריכים לזכור אותם, להזכיר אותם? אנחנו צריכים לזכור ולהזכיר אותם כיוון שאנחנו צריכים ללמוד ממעשיהם. כיוון שאנחנו צריכים, אנחנו שנמצאים כאן, בזכות המאמצים ובזכות ההקרבה שלהם, אנחנו צריכים להצדיק את הקורבן. ולכן, כאשר האנשים נפלו על קדושת הארץ, אז אנחנו נדאג שהארץ הזאת תראה כמו שארץ השם צריכה להיראות. כאשר אנשים נפלו על קדושת העם, אנחנו נשמור על אחדות העם. וכאשר אנשים נפלו על קדושת השם, זה המקום שבו אנחנו צריכים להתחזק באהבת השם ובעבודת השם וביראתו. ובעזרת השם יביא לנו הקדוש ברוך הוא במהרה את היום שיתקיים בו מה שנאמר בנביא ישעיה, בילה מוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ כי השם דיבר ואמר ביום ההוא הנה אלוקינו זה קיווינו לו ויושיענו. זה השם קיווינו לו, נגילה ונשמחה בישועתו. אני מאחל לכולנו שביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל נדע להפנים את הקורבן ונפיק ממנו את הלקחים, ובעזרת השם נגיל ונשמח בישועתו ביום העצמאות ובגאולה השלמה בקרוב בימינו אמן.